תמונות הקשות הללו תועדו אתמול בלב תל אביב. כאשר הרב יגאל לוינשטיין, ראש מכינת בני דוד ביישוב אלי, היה בדרכו להעביר שיעור במרכז ראש יהודי בעיר, אלא שאז מאות מפגינים תקפו אותו באכזריות. בתיעודים שהפכו ויראליים, נראים המפגינים תוקפים את הרב לוינשטיין בצעקות, בדחיפות ובדגלים, ורק ההבטחה סביבו מנע מהמוחים לפגוע בו. חוויתי צער גדול על זה שיש אנשים שהדמיון ופחדים מניעים אותם, ובמקום לחשוב שהיהדות זה הדבר הכי נפלא שבעולם, הם הפכו את היהדות לדבר הכי מסוכן בעולם. זו טרגדיה. כאן ניתן לראות כיצד כוחות הביטחון מנעו בגופם ויצרו חציצה בין הרב לבין המפגינים, והצליחו לחלץ אותו בשלום. האירועים הקשים הם שהגיעו בעקבות ההתארגנויות לתפילת יום הכיפורים שמתוכננות להתקיים בהפרדה בכיכר דיזינגוף בתל אביב, תפילה שאותה מוביל מרכז ראש יהודי כמדי שנה. אנחנו באנו לפה ללמוד תורה ולעסוק בתורה, וחווינו אלימות קשה פה, בגלל שבסך הכל באנו ללמוד תורה. וזה הכי עצוב לי וכואב לי במדינת ישראל, שזה מה שצריך לחוות בתל אביב, העיר הנאורה והקדושה הזו. גם במערכת הפוליטית לא התעלמו מהמקרה הקשה, והגינויים הגיעו גם ממפלגות האופוזיציה וגם מהקואליציה. התקיים מופע שאם הוא היה מתקיים בכל עיר אחרת בעולם, היינו מכנים אותו אירוע אנטישמי. זאת הפגנה שרחוקה בעיניי מליברליזם אמיתי ומהערכים האמיתיים של חופש הביטוי, חופש הפולחן הדתי והדמוקרטיה. המראות שראינו אתמול בלב תל אביב של רב ואזרח דתי מותקפים על ידי המון מוסת ואלים, באמת לקוחים תקופות אפלות, וזה עלול להיגמר רע מאוד. ההפגנות האלו לא היו ספונטניות, אלא היו מתוכננות מראש עם קריאה לכמה שיותר ארגונים להגיע ולהפגין כנגד הרב. כל מי שחשובה לו, ישראל הליברלית וגם ישראל החילונית, ישראל שמקדמת ערכים של שוויון. אין לאף אחד מאיתנו את הפריבילגיה להישאר בבית. והיו גם כאלה שהצדיקו את התקיפה. זה משהו מעניין אותי שהפגינו נגד הרב לוינשטיין, שזה מוצדק להפגין נגד הרב לוינשטיין. והיו גם כאלה שלא הצדיקו את התקיפה, אבל מתנגדים בתוקף לתפילות בהפרדה. הסיפור הזה נגמר. הגזמתם. ואנחנו התעוררנו. ואתה צריך להבין את זה. אני נגד תקיפה. אני בעד מחאה. ובינתיים הקהילה המוסלמית תערוך תפילות בהפרדה במרכז צ'ארלס קלור בלב העיר תל אביב, וכמו שזה נראה, המוסר הכפול של המפגינים ושל עיריית תל אביב שמספקת מחיצה לאותה תפילה, מוכיחה שחופש הדת במדינת ישראל נעצרת כאשר מדובר באזרחים יהודים.